בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים עבודת השם, מאמר כ"ח, מאמר המרגלים בתשמ"ה. הנה הזוהר הקדוש מפרש עניין המרגלים ששלח משה לתור את הארץ. כך כתוב בפרשת שלח, שלח לך, דף כף עד כף גימל, ובסולם עוד נון וו עד סמך זין. על ארץ הרוחנית, וזה לשונו. מה כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר להם, עלו זה בנגב? היינו השתדלו בתורה וכולי, וממנה תדעו אותו העולם. וראיתם את הארץ מהי. היינו שתראו ממנה אותו העולם. שאני מביאכם בו. ואת העם היושב עליה. הם הצדיקים שבגן עדן. תודה. החזקו, אותם צדיקים שבגן עדן. החזקו, או הרפא. היינו, בא תראו אם זכו לכל זה, משום שהתגברו על היצר שלהם בחוזקה ושברו אותו, או ברפיון, בלי הגיע. החזק הוא, האם בחוזק הגיעו, או ברפיון. או, אם התחזקו בתורה לעסוק ביומם ולילה, או שירפו ידיהם ממנה. זה נקרא החזק הוא עם רופא. מי זה העם? אז על איזה ארץ מדובר? על הארץ הרוחנית. מה זה עלו בנגב? השתדלו בתורה. ממנה, מהתורה תדעו את העולם. מה צריכים להבין שם כשהולכים לתור את הארץ? מי העם היושב עליה? מי זה העם? הצדיקים בגן עדן. זה העם. שואל עליו החזק הוא הרופא. מה זה חזק הוא הרופא? האם זכו בארץ בחוזקה אותם צדיקים היושבים בגן עדן? איך הם זכו בארץ הזאת שנקראת גן עדן, הארץ הקדושה הרוחנית הזאת? איך זוכים ברוחניות? האם בחוזקה או ברפיון? האם למדו תורה יומם ולילה או שקיבלו את זה ככה ברפיון, בירושה? זה תבדקו. המעטו עם רב. מה זה המעטו עם רב? אם רבים הם העוסקים בעבודתי ומתחזקים בתורה או לא? עוד אומר הזוהר, ומה הארץ השמנה היא עם רזה? דהיינו, שואל, בתורה תדעו מה הארץ. היינו, מהו עולם ההוא שבגן עדן? מי הארץ הקדושה הזאת? היא מרובה בטוב העליון ליושביה, או אם יחסר בכלום? זה השמנה עם רזה. ויעלו בנגב ויבואו עד חברון. ויעלו בנגב פירושו שבני אדם עולים בתוכה, בתורה, בנגב. היינו בלב עצל, כמי שמשתדל בחינם, ביבשות, שחושב שאין בשכר. אז הוא רואה שאושר עולם הזה עבד בשבילה. אומר, אני הולך להשיג את העולם הרוחני, אבל העלייה שלי בדרך של נגב.
יש לזה יתרון, אבל יש לזה גם איזושהי הרגשה, הפסדתי הכל. את מה שהיה לי קודם בעולם הזה, אני מפסיד. ועכשיו אני רוצה לבוא לעולם האמת, עושר העולם הזה עבד בשבילה. אז הוא חושב שהכל עבוד. מה זה נגב? כמו שנאמר, חרבו מים. ויבואו עד חברון. חברון מלשון להתחבר. מלשון חברים. להתחבר עם התורה. וחברון 7 שנים נמנתה. מה זה 7 שנים? זה בבחינת עין פנים לתורה. ויבואו עד נחל אשכול, אלוהים דברי האגדה. ודרוש, התלויים מצד האמונה. ויחרטו משם זמורה. למדו משם ראשי פרקים, ראשי דברים. אלו שהם בני אמונה, שמחים בדברים. והדברים מתברכים בתוכם. אבל הם קיבלו רק ראשי אמונה. רק את הדברים הכללים, אבל בשבילם זה דבר עצום וגדול. למי שזכה, מי שבא לאמונה. ומסתכלים שהם שורש אחד ועיקר אחד. ולא נמצא בכל הרמזים האלה, בכל הדברים האלה פירוד. אלו שאינם נמצאים בני אמונה, ואינם לומדים תורה לשמה, עושים האמונה שהיא המלכות, בפירוד מזיר אנפין. מדוע? משום שאינם מאמינים שהם עיקר אחד ושורש אחד. כל פעם כשלומדים תורה, לומדים משהו אחר. ולא מביאים את הכל לשורש אחד, שהוא הצורך בדבקות באשם. זה שכתוב, וישאוהו במות. אבל איך הם נשאו במות? איך? בשניים. לא באחדות. שעשו פירוד בין התורה שבכתב לתורה שבעל פה. אמרו, לומדים רק תורה שבכתב. תורה שבעל פה זה משהו אחר. פנימיות זה משהו אחר. אז דבר אחד. ומין הרימונים ומין התאנים. הם שמו אלו הדברים לגמרי לסתרה אחת. לצד המינים ולצד הפירוד. כי רימונים הם מלשון מינים. ותאנים מלשון והשם אינה לידו. אינה זה לשון תאנה. דהיינו מקרה. דהיינו שאינם מאמינים בהשגחה. ואומרים על הכל, זה במקרה. לכן רימונים ותאנים זה שאומרים שאמינים, זה במקרה. ומפרידים השם יתברך מן העולם. אז אנחנו רואים פה סדר מופתי, שמראה לנו כיצד לומדים את התורה בפנימיות, ולא בחיצוניות. שכל המושגים שאנחנו רואים בתורה, שנדמה לנו שהם מושגים שקשורים לזמן ומקום, הנה בא הזוהר ונותן לנו אור עצום וגדול כדי ללמוד את הדברים לא מהצד של זמן ומקום, אלא בערכים שהם עבר לזמן ומקום. הוא ממשיך ואומר, וישובו מתור הארץ. מה זה וישובו? חזרו לצד הרע. וחזרו מדרך האמת. שאמרו, הרי שבאתי ועליתי בנגב, באתי לארץ הקדושה לראות מה היא. והתחלתי ללמוד פנימיות. אומר, מה יצא לנו? עד היום לא ראינו טוב בעולם. עמלנו בתורה, והבית ריקם. וישבנו בין הירודים בה, ולעולם ההוא, לעולם האמת, מי יזכה? זה דבר קשה מאוד, כמעט בלתי אפשרי. ומי יבוא לתוכו? מוטב לנו אולי שלא היינו מתייגעים כל כך. כי מה יש לי להתייגע כל כך? אני מסוגל לזכות?
אני בן אדם קטן. מי שזכה, זה אנשים גדולים. אנחנו רואים שמה שאמרנו עד היום לא קרה כלום, אנחנו עדיין בנגב, במדבר. ויספרו לו ויאמרו. הרי עמלנו ולמדנו כדי לדעת חלק עולם ההוא, כמו שיעצת לנו. למדנו, מספרים לנו בתלמוד עשר ספירות, מספרים לנו בזוהר, שעולם האמת מלא מכל טוב. באמת וגם זבת חלב ודבש. טוב הוא העולם העליון ההוא, כמו שידענו בתורה, כמו שאנחנו מאמינים שבאמת הוא טוב. ואם אתה זוכה לעולם הפנימי, לעני המתבונן, אתה זוכה לבחינת נשמה, זה באמת דבר עצום. כשאתה זוכה לבחינת אהבה, זה דבר גדול. אם תהיה בן אדם רוחני, מעבר לזמן ומקום, אבל מי יכול לזכות בה? אומר בתפילה, תרגיש שאתה ממש מדבר עם הבורא. אני לא מרגיש ככה. לפעמים אני חושב שאולי אני בפנטזיה כזאת, אבל באמת, מי יכול להרגיש את זה? אומר אפס, כי אז העם. העם שזכה לעולם ההוא, שלא החשיב כל העולם כלל לעסוק בו, כדי שיהיה לו עשירות גדולה. מי הוא שהוא יוכל לעשות כן, שיזכה בה? זה רק גדולי עולם. איך אומרים החיצונים? זה רק מי שבאמת ראוי יכול ללמוד פנימיות התורה, לא כל אחד. זה לא לכל העם. הקדוש ברוך הוא סתם עשה את עם ישראל כל כך הרבה. הוא לא התכוון שהם יזכו. הוא התבלבל. לא, הם לא אומרים הוא התבלבל, אבל הם... זה מה שיוצא מדבריהם. אומר ודאי, אפס, כי אז העם היושב בארץ. מי שרוצה לזכות בה, צריך שיהיה אז בעשירות. כמו שנאמר, ועשיר יענה עזות. וערים גדולות בצורות. עכשיו הם מתחילים לפתח שיטה. מה השיטה החדשה שלהם? אתה רוצה לזכות לתורה? אתה באמת רוצה שיהיה לך עולם הבא? אז אתה צריך הקדמה. מה הקדמה? שיהיה לך טוב מבחינה חיצונית, שיהיה לך בתים עשירים, שיהיה לך הרבה כסף, וערים גדולות בצורות, דהיינו בתים מלאים מכל טוב, שלא יחסר בהם כלום, ועם כל זה, וגם ילידי הענק ראינו שם, דהיינו שצריכים גוף חזק, גיבור כערי, הולכים לחדר כושר, אוכלים אוכל בריא, כי אם יהיה לי גוף חזק, ואני אהיה חזק מבחינה חיצונית, אני אומר, העיקר הבריאות, משום שהתורה מטשת כמו של אדם, האם אני יוכל לזכות בה, אני צריך להיות חזק. ועוד, המלאק יושב בארץ הנגב. שאם יאמר האדם שאפילו בכל זאת יזכה להתגבר, המלאק יושב בארץ הנגב. הרי יצר הרע, הקטגור, המקטרג על האדם, נמצא תמיד בגוף. וכו'. בדברים אלו, זה נקרא תאנה. ויניעו את לב בני ישראל, משום שהוציאו שם רע עליה. כך אמרו המרגלים, בעצם אי אפשר לזכות באמת. המרגלים האלה נמצאים בלב של כל אדם ואדם. שכאשר אדם לא מרגיש שהוא יכול לזכות באמת, שהוא יכול לזכות בשלמות ההשגה, ורוב בני אדם מרגישים שהם לא יכולים. וגם אם הם אומרים, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. בביאת המשיח אני מאמין. ואף על פי שהתמהמה בכל זאת. מה בכל זאת? אז הם רק אומרים את זה מהפה ולחוץ. האדם שלא מאמין שיכול להגיע, זה המרגל שבך. אבל מה אני אעשה? אני רוצה להאמין, אני לא מאמין. אני רוצה להרגיש שאפשר, אני לא מרגיש. מה, אני יכול לרוץ על כפתור ולהרגיש שאני אגיע לשלמות? אין לי כפתור כזה, לא יודע איפה הכפתור הזה. שאני אלחץ עליו ואני ארגיש,
הנה, אני מרגיש עכשיו שאני באמת יכול להיות אדם כזה קדוש, יושב בגן עדן, מקבל ארץ, זבת חלב ודבש. אז מה אני אעשה? איפה הכפתור הזה? אומרים לו שאתה צריך להאמין, לא מטעם הכוח שלך, לא מטעם הכפתור שתמצא בתוכך, אלא מטעם שהבורא יכול להביא אותך לשם. אומר, גם זה אני לא יכול להאמין. לא מרגיש את הבורא. אז אומרים לו, אבל אתה רוצה להרגיש? כן. מוכן לעשות כל מה שצריך לעשות כדי להגיע? אם כן, יש לך סיכוי. אם לא, באמת אין לך סיכוי. לכן כל הדרך הזאת של צד התומה שמתישה כוחו של אדם ולא נותנת לו להאמין שאפשר להגיע, צריכים להבין שזה המרגלים שבאדם. שבא בטענות שונות ומשונות, שמצד אחד אומרת, כן, זה באמת דבר גדול, אבל אי אפשר, זה לא בשבילך. זה נקרא מרגלים. כשבין נגף לתורה, בין נגף לתורה. אומר הזוהר הקדוש, מה כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר להם, עלו זה בנגב, היינו, השתדלו בתורה וכל הם. זה אומר. למה נגב זה תורה? כי התורה בהתחלה היא כמו בנגב. שאין בה שום לחלוכית. שאתה רואה שהתורה אומרת לך דברים שהם לא הגיוניים הרבה פעמים. הם לא נתפסים בחוקים של העולם שבו אתה נמצא. ולכן אין בה, בתורה, בתחילה, בתרי גיטין, את האור המופקד בכל מצווה ומצווה. אז יש הרגשה שאין חיות מהתורה. בהתחלה, כשמתחילים לחזור בתשובה, מרגישים שממש הרגשה חזקה של טובות, של רוחניות, אבל אחר כך זה עובר. כי צריכים להשיג את זה לא כמו בעיבור, אלא מצד עצמנו צריך להשיג את זה. וזה כבר קשה. ואז מרגישים כמו בנגב. אבל אומר לנו, עלו זה בנגב. דווקא בדרך תורה צריך לעלות. אמרתי, נדמה לי שזה טיפה גרוע. דהיינו, כיוון שאדם משתדל ברצון הלב לקדוש ברוך הוא, יזכה בה. כי אינו רוצה ממנו אלא הלב. דהיינו, הקדוש ברוך הוא אינו רוצה מהאדם את המעשה החיצוני. אלא שהמעשה החיצוני שבא לתת אפשרות לשנות את הלב, צריכים להבין שהוא אמצעי ולא מטרה. אבל מה שהשם רוצה מאדם זה רק את הלב. אנחנו יכולים לראות את זה ביחסי אהבה בין בני אדם, שכאשר רוצים להגיע לאהבה, רוצים את הלב של הצד השני. לא רוצים את המעשה. כאשר לא רוצים להגיע לאהבה, כאשר אדם רוצה רק את אנוכיותו, מה שהוא רוצה מהצד השני, זה רק את המעשה שיספק אותו. הוא רוצה את ליבו שלו, אבל הוא לא רוצה את הלב של האחר. הוא רוצה את המעשה של האחר, כי אכפת לו לאדם רק מעצמו. אבל אם האדם רוצה להגיע לאהבה, אז אכפת לו מהאדם השני, מליבו. אומר הכתוב, אבל אך, כך אמורים להם, כלב בן יפונה, ויהושע בן נון, שהם מייצגים את בני האמונה. אך בהשם, אל תמרודו. אבל צריכים שלא למרוד בתורה, כי התורה אינה צריכה עשירות, ולא כלי כסף וזהב. ואתם, אל תראו את עם הארץ. כי גוף שבור, אם יעסוק בתורה, ימצא רפואה בכל. וכל המקטרגים שיש על האדם מתהפכים לו לעוזרים.
עד כאן לשונו. עד כאן לשון הזוהר. לפי מה שמבאר הזוהר הקדוש את עניין המרגלים, בקשר לכניסת האדם לעבודת הקודש, שמכונה באופן כללי, לקבל על עצמו עול מלכות שמיים, שעל ידי זה זוכים לקבלת התורה, כמו שהיה במעמד הר סיני. שאמרו במעמד הר סיני, נעשה ונשמע, כמו כן כל אחד ואחד, שרוצה לזכות לתורה, הוא צריך לעבור זמן הנקרא נעשה. כפי ששם במעמד הר סיני אמרו נעשה, ולאחר מכן נשמע, דיינו נקבל את האור. אבל קודם נעשה כלים, כלים די השפעה. ובעניין הזה יש הרבה מדרגות. באופן כללי, הן מתחלקות לבית אופנים. א', חלק הנגלה. עובד הוא בחינת הנסתר שבתורה. חלק הנגלה שנקרא מקיים במעשה את התורה והמצוות, שלומד ביום ובלילה ונזהר במצוות על כל פרטיהן ודקדוקיהן, שאין לו מה להוסיף מבחינת המעשה, וכוונתו שעושה הכל לשם שמיים לקיים מצוות המלך, ותמורת זה הוא יקבל שכר בעולם הזה ובעולם הבא, ובחינה זו, מצד המעשה, נקרא צדיק. למה הוא נקרא צדיק? הוא עושה כל מה שצריך. ב' הוא בחינת הנסתר שבתור, שהוא בחינת הכוונה שבאדם. שאדם מכוון בעת עשייתו, וזה נסתר מבני אדם. ובעיקר נסתר מהאדם עצמו, משום שהעבודה הזו צריכה להיות למעלה מהדעת. אם כן, אין הדעת יכולה לעשות ביקורת על עבודתו אם הוא הולך בדרך העולה לדבקות השם. היינו, אם הוא הולך על המסלול שנקרא באלונת להשפיע, הנקרא שלו בעל מנת לקבל פרס. אם כך, זה נסתר. כיוון שהוא עובד בלא שכר, אם כן, השכר נסתר ממנו. האדם שעובד בשכר, הוא יודע שהוא עובד בסדר, כיוון שמקבל שכר. בא בסוף החודש לבעל הבית, למעסיק שלו, והוא רואה שהוא מקבל שכר. אז הוא מבין שהוא עבד בסדר והוא מעסיק אותו עוד חודש. או שהוא רואה את התוצאה מבחינה חיצונית של מעשיו. אבל אלו אנשים שעובדים על מנת להשפיע נחת רוח ליוצרם, שהבורא ייהנה. אז מה צריכה להיות התוצאה? שהבורא ייהנה. איך אני יכול לראות את הבורא? לכן, אין הם יכולים לראות אם הבורא נהנה מעבודתם, אלא הם צריכים להאמין שהבורא נהנה. נמצא שגם השכר שלהם, הנקרא על מנת להשפיע, הוא גם כן למעלה מהדעת. ויש עוד טעמים שנקרא חלק הנסתר. והעבודה הזו שייכת לא להכלל כולו, אלא רק לאנשים פרטיים. כמו שכותב הרמב״ם ז"ל בהלכות תשובה, וזה לשונו. ואמרו חכמים, לעולם יעסוק אדם בתורה, ואפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. לפיכך, כשמלמדים את הקטנים ואת הנשים וכלל עמי הארץ, אין מלמדים אותן אלא לעבוד מהירה
וכדי לקבל שכר. עד שתרבה דעתם והתחכמו, חוכמה יתרה. מגלים להם, מגלים להם, רע זה מעט מעט. לא כותב בגלל שהם כאלה, אז הם יישארו לעבוד בשלו לשמע, ורק החכמים והפיקחים והגדולים ואלה שעובדים לשמע, הם יכולים לגלות להם דרזים. לא אומר ככה. אומר לכולם צריך לגלות, אפילו לנשים וקטנים. מתי אבל? לאט לאט. עד שתרבה דעתן והתחכמו חוכמה יתרה. ומגלין אותן לעניין זה בנחת, עד שישיגו וידעו ויעבדו מאהבה. משמע שאפילו אנשים והקטנים צריכים לעבוד את השם מאהבה, רק יש סדר מדרגות. לאט לאט. לאט לאט, אבל לא לאט. לא ככה. צריכים לעבוד. ועניין מרגלים מתחיל בעיקר אצל האדם בזמן שרוצה ללכת בדרך הדבקות שהוא בא על מנת להשפיע. הולך לרגל את הארץ, את הרצון. מה צריך לעשות? מהו הרצון שאליו אני צריך להגיע? שאם הייתי עושה את הדרך האמיתית והנכונה, אליו הייתי מגיע. מהו הרצון הזה? האם הוא כדאי, לא כדאי? מה הדרך להגיע אליו? מי יושב שם? האם אני יכול להיות מהיושבים שם? וכן הלאה. איזה פירות יש במקום הזה? האם גדולים או קטנים? שאז באים המרגלים עם טענותן הצודקות לפי השכל שלהם, שהוא שכל מעשי, שנותנים להבין בדרך השכל שהצדק עמהם. כי ידוע מה שכתוב, הזוהר הקדוש, שהאדם הוא עולם קטן. היינו שכלול מ-70 אומות, וגם מבחינת ישראל. פירוש הדבר הוא, יוד שיש 7 מידות שהן 7 ספירות, שהן זין תחתונות. מפת שזה לעומת זה ברא אותם אלוקים, אז יש גם את 7 הבחינות האלה מצד התומה, מצד הסתרה אחת. והיות בכל אחת כלולה מ-10, יוצא שיש 70 בחינות, ויש לכל אומה ואומה תאווה משלה, ורוצה להשליט את התאווה שלה על כולם. וגם לעם ישראל שבאדם יש גם כן תאווה מיוחדת, שהתאווה הזאת כוללת את כל התאוות, לכן, למרות שהם גם בנויים מהזאת, אז כל תאוותיהם מתנקזות לתאווה אחת, שהיא התאווה להגיע לדבקות בהשם. או התאווה לעשות את רצון השם. וכל זה נוהג באדם אחד. דהיינו, שכאשר שולטים 70 אומות באדם, אז כל פעם כשיש לו רצון מאוד מאוד חזק, הרצון הזה רוצה, התאווה הזאת רוצה להכריע את כל הרצונות האחרים. למשל, אדם רוצה לישון. לישון. אבל יש לו גם רצונות אחרים. הרצון הזה מכריע את הרצונות האחרים שלו. בן אדם עצוב. לפעמים הוא אפילו איננו יודע מדוע. רואים שזה מכריע את כל שאר הרצונות שלו. הוא אוהב סדר, אין לו כוח לסדר, הוא לא רוצה לסדר. הוא אוהב ניקיון, אין לו כוח לדאוג לכך. וכן הלאה. אנחנו רואים שרגש, כאשר הוא פועל מצד הסתרה אחת, הוא משתלט על כל שאר הרצונות. אבל כל פעם רצון אחר. יוצא שאתה כל פעם בן אדם אחר. אתה יכול ללכת לישון עם דוד שבך ולקום עם יוסף שבך. אפשר שגם יוסף לא יקום. אתה יכול לקום עם זאב שבך. אבל כאשר יש אחדות, מה מאחד את כל הרצונות? משהו שנמצא מעל כולם.
מה שמאחד אותם זה הבורא יתברך. לכן כאשר אדם רוצה לעשות את רצון הבורא, ממילא כשהוא שמח או עצוב או מצטער או רעב או עייף, כל הרצונות האלה הם באים אגב, כך צריך גם לחשוב, אגב הרצון לעשות את רצון השם. לכן עם ישראל, אפילו שיש 70 רצונות, 70 אומות, כל ה-70 בחינות האלה הם בחינה אחת אצלו. אנחנו גם בנוי מהזד, והוא נקרא גוי אחד בארץ, שיש בו אחדות. והנה יש כלל, שאין אדם יכול להילחם עם עצמו, אלא לזה צריכים כוח מיוחד, שאדם תהיה לו היכולת ללכת נגד דעותיו. מה שאין כן עם האחר, עם השני, יש לאדם כוח ועוצמה, אם הוא מבין שדעתו היא דעה אמיתית, ואף פעם לא רוצה להיכנע בפני דעתו של השני. ולפי זה, אם 70 האומות נמצאות באדם עצמו, איך הוא יכול להילחם עם עצמו? זאת אומרת, פעם גוברת על 70 האומות. איזו אומה עם התאווה שלה. אז האדם, תחת שליטת התאווה הזאת, איך בדרך כלל הוא אומר? הוא אומר, לא ידעתי, ככה הרגשתי באותו רגע. והגוי שלידו אומר לו, העיקר שיהיה לך טוב. היה לך טוב שהיית עצבני, העיקר שיהיה לך טוב. היה לך טוב שהיית עייף והלכת לישון, העיקר שיהיה לך טוב. ככה אומרת בהמה לבהמה, גוי לגוי, רצון לרצון, שכל מה שהוא רוצה זה לספק את עצמו. ואז כאשר האדם חושב על עצמו, הוא רואה שזוהי התאווה שלו, ולא אומר שמי שהיא, אותה התאווה שעכשיו מתעוררת בתוכו, מעין האומות, רוצה לשלוט עליו. אלא שהוא חושב שזה הוא בעצמו. ועם עצמו, מאוד קשה לו להילחם. יוצא שזה שהאדם בנוי מהרבה רצונות, אבל כל רצון עובד בצורה נפרדת שאין לו חוקים. יש לו חוקים מצד עצמו. אבל הוא משתלט על כל הרצונות האחרים, כאילו הם לא נמצאים. כי מה שמעניין אותו זה מה שהוא מרגיש עכשיו עם אותו רצון. אז כל הרצונות האחרים הולכים לאיבוד. וכל רגע הוא בן אדם אחר, וזה בן אדם שאי אפשר לסמוך עליו. אתה קובע איתו משהו ביום אחד, אחרי ימים מספר, אתה רואה שהוא אינו מבצע את מה שקבעת איתו. בן אדם הפך פח. בני האדם ההפכפכים הם אנשים שכדאי לא לבוא איתם במגע. הברית שצריכה להיות, צריכה להיות חזקה מאוד, הברית זה שאני רוצה לעשות נחת רוח לבורא, ואם אני עייף, אז אני לא אעשה נחת רוח לבורא. אם אני רעב, אני לא אעשה נחת רוח לבורא. במעשה הם מבינים את זה. כי אלה שעובדים מבחינת המעשה, אומר, אם אני מאוד מאוד רעב, אני אוכל חזיר? תשאלו, הרבה אנשים אפילו לא הולכים עם כיפה. שאלו אותם, אם תוכל, הרבה, ממש הרבה, זמן לא אכלת. יש כמה שעות טובות שאתה רגיל לאכול. האם היית אוכל חזיר? לא. למה? אבל אם היית כועס על חברך, אני אשתדל לא לכעוס. מה אתה עושה כשאתה משתדל? לא יודע, אבל אני אשתדל. למה אתה לא אומר, אני אשתדל לא לאכול חזיר? כי החזיר, יש הרגשה שאפשר להשתלט על המעשה. אבל האם אתה מוכן באמת לעשות מאמץ בלב, בנפש, לשנות את הכוונה ולא לתת לרצון הפרטי הזה להשתלט עליך? הרצון הפרטי הזה שמשתלט עלינו כל פעם מחדש, זה בגלל שהוא נתון ללבוש הגשמי. והלבוש הגשמי פועל במסגרת של זמן ומקום. וכאשר אנחנו נהנים ממשהו, אנחנו נהנים ממנו מפת, שהוא תמוד בזמן ומקום. ומזה צריך זהירות רבה
איזושהי תאווה, איך אני יודע לומר, או איך אני יכול לדעת אם זה התאווה אחר כך אני עושה את זה למען הבורא או למען עצמי? אתה צריך לבדוק מה הייתה כוונת פעולתך. כי מצד אחד הוא אומר שבבחינת הנסתר שבתורה אי אפשר לעשות כוונה, אי אפשר לעשות בדיקה. למה אי אפשר? כי זה נסתר. אבל בכל זאת בדיקה מסוימת יכולה להיות לך. אתה צריך להסתכל, כאשר אתה רוצה לבדוק רגש כלשהו, שאי אפשר בשכל לבדוק את הרגש. אי אפשר במסע החיצוני לבדוק את הפנימיות. אז אתה הולך לבדוק את הסיבות שגרמו לעשות את אותה פעולה. לא את הפעולה עצמה. את הסיבות שגרמו. אתה שואל את עצמך, מה הייתה כוונת פעולתי? מה רציתי להשיג כאשר עשיתי את זו הפעולה? אם הרצון הוא להשיג תמורה עצמית, דע לך שגם אם הייתה לך כוונה טובה, היא תלך לאבדון. אבל אם הרצון שלך הוא היה לעשות את רצון השם, זו הייתה סיבת פעולתך, אז אפילו אם אתה מרגיש לא טוב, זה טוב. לכן לא בודקים על פי הרגש. בודקים על פי כוונת הלב בתעשייה, או לפני העשייה, בתכנון. כי ברגע שאני יכול לזייף. אז אתה בודק איפה אתה ביחס לאמת, ביחס לכוונה שלך, שבה אתה פועל. אם קצת נכנסים יותר, וכבר מכירים את מערכי הלב שלנו, ומכירים את הנפש, ואתה מכיר את סוגי הרגשות שפועלים בך, אז כבר יש טעם להסתכל מבחינה נפשית, אם אני אוהב את השם או לא אוהב את השם. אם באמת אכפת לי ממנו בית הפעולה, או בכלל לא אכפת לי ממנו. האם אכפת לי מחבר או לא אכפת לי. כך בודקים. אנחנו נמצאים במאמר קף ח' לקראת סוף המאמר, באמצע, בעמוד קוף סמך זין, טור ב'. ולפי זה, אם 70 האומות נמצאות באדם עצמו, איך הוא יכול להילחם עם עצמו? כי הרי למדנו כלל שאין אדם יכול להילחם עם עצמו, אלא שלזה אמר לנו צריך כוח מיוחד, שאדם תהיה לו היכולת ללכת נגד דעותיו. זאת אומרת, פעם גוברת על 70 האומות איזו אומה עם התאווה שלה. פעם שולטת יוון, פעם בבל, פעם רומי, פעם... כל פעם אומה אחרת. אז האדם תחת שליטה של תאווה זו, של אותה תאווה ששולטת בו. ואז כאשר האדם חושב על עצמו, הוא רואה שזוהי התאווה שלו. ולא אומר שמי שהיא מעין האומות רוצה לשלוט עליו. הוא בטוח שזהו האמיתי עכשיו. שזה הרצון שלו וזה כל ישותו. כי הרצון הפרטי הזה, הזמני, משתלטת על כל הרצונות האחרים שלו. אלא שהוא חושב שזהו בעצמו. ועם עצמו מאוד קשה להילחם. וכל יום הוא מישהו אחר. לפעמים כל שעה הוא מישהו אחר. לכן האדם צריך לעשות ציור לעצמו. שיש לו בגוף 70 אומות. ציור הכוונה דמיון. וגם עם ישראל. והוא צריך לקבוע לעצמו לאיזה עם הוא שייך. אתה צריך להחליט. אם אתה שייך לעם ישראל, אתה חייב להיות אחדותי ויציב וברור ועם רצון אחד שמוביל אותך. ואם אתה שייך לאומות העולם, אז זה סביר שכל פעם אומה אחרת תשלוט, אבל אתה צריך להחליט מה אתה רוצה מעצמך, מי אתה. צריך לקבל תעודת זהות. צריכה להיות לך זהות עצמית, כי אם אין לך זהות עצמית, כל פעם אתה מזדהה עם דבר אחר. כמו עלה נידף ברוח, כל רוח מצויה, מבחוץ מזיזה אותך לכל מיני מקומות. פעם אתה רוצה לבוא בשעה אחת ללמוד, פעם אתה לא בשבועיים ללמוד. כמו עלה נידף ברוח,
פעם גבר שבגברים, פעם ג'ילה שבג'לאים, איך אומרים? תחליט מה אתה רוצה מעצמך, מי אתה? אתה יהודי, אתה ישראלי או לא? ישראלי יש להם רק רצון אחד. היינו, יש כלל שכל אדם אוהב את המולדת שלו והוא הולך ללחום לטובת המולדת. אם כך הוא צריך לקבוע בעצמו אם הוא שייך לעם ישראל או לאיזה אומה מהן אומות. אבל כל יום נלחם על מולדת אחרת? לא חכם. אין גם כוח. ואם הוא קובע לעצמו שהוא שייך לעם ישראל, אז הוא יכול להילחם עם עין האומות. בזמן שהוא רואה שאין באות להילחם איתו. אבל אם מישהו בא להילחם איתך, ואתה לא יודע לאיזה עם אתה שייך, אתה לא יודע אם הוא האויב שלך, או שהוא בעצם אתה. וזה בעיה גדולה, תארו לכם, בן אדם הולך לקרב, והוא לא יודע פה מי האויב ומי הוא. הוא לא יודע לאן לראות. הרי אם הוא יראה באויב, והוא חושב שהאויב זה הוא, הוא עלול לראות בעצמו. לכן ההגדרה הראשונה, מי אתה? ואז הוא רואה שעין האומות רוצות לחלות את עם ישראל. אז מה הוא אומר? סליחה רגע. הוא אומר שצריך לקבוע שאתה שייך לעם ישראל. האדם צריך לקבוע את זה, לקבע את זה בנפשו. ואז הוא רואה שעין האומות רוצות לחלות את עם ישראל שבו. והכל בתוך האדם. כמו שכתוב בהגדה של פסח, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותנו, אלא שבכל דור ודור, בכל ירידה וירידה, עומדים עלינו לחלותנו. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ואם הוא יודע בעצמו שהוא שייך לעם ישראל, אז יש כוח להילחם עם עין האומות. כי יש כוח בהטבע להילחם למען הזהות שלך, למען המולדת שלך, למען הלאומניות שלך. יש לך שם, יש לך דגל, יש לך זהות. וכיוון שהוא יודע שהוא ישראלי, והן אומות העולם שבו, כל התאוות המתעוררות פה מפעם לפעם רוצות לחלות אותו, נמצא שיש כאילו שני גופים הלוחמים זה עם זה, ואז יש לו כוח להילחם. נמצא כאן, כשמדברים בעבודת השם, אז עם ישראל נקרא כאשר הוא ישר כל. כלומר שאדם רוצה להידבק בהשם, והוא רוצה מלכות, היינו לקבל על עצמו עול מלכות שמיים. ומלכות נקראת כל, כמו שכתוב בזוהר, וכל זוהם בכל יום שהוא מלכות. כמו התיקון מיוד ג' התיקונים, כל, רחום וחנון, הכל, זה מבחינת דין של צמצום א', שמתקנים אותו על ידי רחום וחנון וכן הלאה, אבל הוא דין, כדי שיהיה לנו פתח לשלמות. והיינו מות שבו מתנגדים לזה, ולוחמים מבחינת ישראל שבו, ורוצים עם כל מיני תחבולות לבטל ולחלות חס ושלום את מבחינת ישראל הנמצא בגופו של האדם. יוצא שכל המרגלים באו כדי לחלות את ישראל. לא חס ושלום שעשו זאת בכוונה, מרגלים היו אנשים עצומים וגדולים. אבל יש מרגלים באדם ש...
מחלישים את הכוח של הישראל שבו להילחם. שהם באים ומספרים לו שאי אפשר להגיע לשלמות, שאומנם הארץ טובה, אבל זה לא בשבילנו, כפי שראינו בתחילת המאמר. ומי שיכול להגיע לשם זה רק אנשים גדולים מאוד. וכן הלאה. וכאן, בעבודת בבחינת הכוונה שהוא רוצה לכוון, ללכת דווקא בבחינת להשפיע, אז מתחילה טענת המרגלים. אם אתה לא רוצה להשפיע, המרגלים עוזבים אותך במנוחה. למה? טוב להם איפה שאתה. אבל אם אתה רוצה להשפיע, אתה רוצה לעשות את התנועה של החזרה בתשובה הפנימית, אז מתחילות בעיות. אז מתחילה טענת המרגלים, המובד בזוהר הקדוש, אשר מפרש את טענותיהם לפי הפסוקים הכתובים בתורה, שהם חולקים ולוחמים על מבחינת ישראל שבאדם, ורוצים לחלותו מעל פני האדמה. היינו, שאל ידמה לו, ככה הם אומרים לו, אל ידמה לך שאתה תוכל להגיע למה שאתה חושב שתגיע. עם כל מיני הטענות שהם לוחמים איתו. כי הבסיס שלנו, העין אומות, הוא על הרצון לקבל. מבחינת ישראל היא דווקא להתבטל אליו, התברך, בלי שום תמורה כלל, אהבת חינם. ולכן דווקא בזמן שאדם רוצה ללכת נגד דעתם של אומות העולם שבו, אז מתחילה עיקר טענת המרגלים. שנותנים להבין על פי שכל שאין לו שום סיכויים להגיע למטרה מה שהוא חושב להגיע. ולמה מרגלים עושים זאת? כי זה הצד שבאדם שצריך לאמן את האדם לחזק את צד ישראל שבו. בו במשקולות, אתה מרים משקל מבחוץ כדי לחזק את השריר שלך. משהו שמתנגד לשריר שלך. כך צריך להרים משקל שמתנגד לשריר הפנימי שלך שאומר רצון להשפיע. רצון להידבק בבורא, רצון לאמת. אז יש משקל נגד שהוא השקר. מתי המשקל הוא כבד? שמכניע אותך שאתה לא יכול להרים את המשקל הזה? כשאתה מאוד אוהב את הדבר. האהבה העצמית שלך, ככל שהיא יותר גדולה, ככל שיש לך יותר תענוג אישי מהדבר, ככה המשקולת יותר כבדה. ולכן כשאנשים באים עם תענוג אישי, איזה תענוג אישי? למשל, המשפחה שלהם, הילדים שלהם, האישה שלהם, הכסף שלהם, הנוחות שלהם, האוכל שלהם, הגאווה, איך הם ייתנו את זה? זה אויבים קשים מאוד. זה צריך משקל כבד. אבל מבחינת ישראל הוא יותר חזק מזה. רק צריך להסכים להילחם איתו, לא לפחד. כי כתוב, כי תצא אל מלחמה על אויביך, הוא נתנו השם בידיך. אתה רק צריך לצאת למלחמה, אל תדאג. רק יש אנשים שמראש מרמים ידיים. שברגע שהם רואים איזושהי התנגדות, מיד פוחדים. ישר חוזרים לתאוות הקטנטנות שלהם, למרות שהם יודעים כל פעם מחדש שזה לא עוזר להם. ומדוע חוזרים לתאוות האלה? הקטנטנות? כי הם, אין להם כוח להילחם. ויותר מזה, הם לא החליטו שהם עם ישראל. הם לא הגיעו למוחלטות הפנימית הזאת, אני שייך לעם ישראל. אבל יש לפעמים שהמרגלים באים ונותנים לאדם להבין דבר שקשה יותר מכל הטענות האחרות. שהמרגלים טוענים
ובטענתם הם אומרים כך לאדם. תדע. לאדם שפל כמוך, אין הקדוש ברוך הוא יכול לעזור. אתה לא בן אדם גדול, אתה בן אדם שפל. הרי אתה מכיר את עצמך, למה שיעזור לך? וזה קשה מכולם, כי הסדר הוא שבכל עת שיש צרה לאדם, יש לו מקום להתפלל. מה שאין כן כשהם באים בטענות לאדם, שחבל על העבודה שלך. משום שאין הקדוש ברוך הוא יכול לעזור, אם כן לקחו ממנו את מקום התפילה. כי מה יש לו לעשות אז? ולמי הוא יכול לפנות שיעזור לו? רוצה לומר, אין לו נקודת משענת מחוץ לעצמו. איך אמר אותו אחד? אם היו נותנים לי נקודת משענת מחוץ לעולם, הייתי יכול להרים את העולם. אבל צריך נקודת משענת מחוץ. כן, ארכימדס. כך גם האדם. אם האדם לא יראה נקודה מחוץ לעצמי שלו, הוא לא יכול לדחוף את עצמו למקום אחר. אין לו נקודת משענת שעליה הוא יכול לבסס את האני שלו. ברגע שהוא מבסס את עצמו רק מתוך עצמו, זה כמו לדחוף את האוטו מבפנים. אין מה שיזיז אותו. ובזוהר משלח לך אומר, וזה לשונו, אמר רבי יוסי, עצה לקחו לעצמם להוציא שם רע על הכל. מהו על הכל? היינו על הארץ ועל הקדוש ברוך הוא. אמר רבי יצחק, על הארץ, נכון הוא. הם הוציאו דיבה על הארץ, אבל על הקדוש ברוך הוא מאין לנו? אמר לו, וזה משמע משכתוב אפס, כי אז העם. שפירושו, מי יכול להילחם להם? כי אז העם. זהו בדיוק, כלומר שאפילו הקדוש ברוך הוא לא יוכל להם. והוציאו שם רע לקדוש ברוך הוא. וזה שאמרו אפס כי עזם. למה אפס? אז מה עם עזם? אז מה אם הוא חזק? אתה לא סומך על הכוח שלך, אבל מה עם הקדוש ברוך הוא? איך אתה לא סומך עליו? לכן אדם צריך לפרוט את הרעיון הזה גם לדברים קטנים. לא פעם אנחנו עומדים בפני מצבים שאנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים לעשות איזושהי פעולה או מחשבה או התכוונות או אהבה למישהו או לשנות את טבענו לדבר מסוים, ואנחנו דנים בעצמנו האם זה אפשרי או לא, האם אני יכול או לא, והתשובה היא שאני חייב לדון האם הקדוש ברוך הוא יכול או לא. ולכן אני צריך לראות אם הקדוש ברוך הוא רוצה בזה או לא. כי אם הקדוש ברוך הוא רוצה בזה, מה זה משנה אם אני יכול או לא יכול? שאלה אם הוא יכול או לא יכול. אבל אם הוא לא, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה בזה, אז צריכה לבוא השאלה אם אני יכול או לא יכול. אבל אם אתה סומך על הבורא יתברך, אם הבורא אומר לך שאתה צריך להגיע לאהבת השם, ואתה מרגיש שאתה לא יכול, ואתה לא סומך על הבורא, ככה אתה מרגיש, משמע, שכל מה שנתפס לך בראש כאהבת השם, זה משהו תועלתי ששייך לעצמך. לכן אתה בכלל לא מקשיב אם הבורא יכול או לא יכול. לכן אתה צריך לחשוב, זה רצוי בעיני הבורא. הבורא רוצה את זה, הרי אני רוצה לעשות את רצון הבורא. אם הבורא רוצה את זה, ודאי הוא יעזור לי. מה השאלה? לכן אמר לנו בוא אל פרעה ולא הולך אל פרעה. וצריך לזכור את זה תמיד, את המשפט הזה. לא הולך אל פרעה, בוא אל פרעה.
הרב, מה ההבדל בין צורת הוויכוח מול טענת המרגלים לבין עצת היצר הרע, שאמרנו, המשלנו את זה לכך שהוא כבר הקדים אותנו בדין, ואז לכן אנחנו לא צריכים להיכנס עמו בדברים, אלא לברוח מהמקום הזה. להגיד לו אחר כך. אם הוא מכריע אותך, אז אתה צריך להגיד לו אחר כך, לא עכשיו. אם יש לך כבר החלטה, אתה בכלל לא צריך להתווכח איתו. אבל יש לפעמים שאתה צריך לדון באמצעים כדי להשיג את הדבר. בדרך להגיע אל המטרה. בדרך להגיע אל המטרה, הוא דן איתך בכל מיני דברים. וזה מכיוון שאתה צריך, למרות שהמטרה צריכה להיות ברורה, הדרך למטרה צריכה להיות נמדדת על ידי חלוקה. כי הרי צריך להתקדם לאט לאט. כשאתה מתקדם לאט לאט, כל פעם אתה הולך לעוד נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה, והחלוקה הזאת היא נותנת מקום ליצר הרע להיכנס. מצד אחד אתה חייב ללכת בדרך לאט לאט, כי אם היית יכול ללכת על הכל בבת אחת, לכאורה היה טוב לאדם, לא היה יצר הרע נכנס בכלל. ולפעמים אנשים, לא מתוך חוזק, מתוך חולשה, רוצים את הכל בבת אחת וזהו. לתת בפעם אחת 10,000 שקל, 10,000 דולר תרומה, זה יותר קל מאשר לתת כל פעם חלק קטן מזה. בן אדם יכול בפעם אחת להגיד, אני מוכן למסור את עצמי על קידוש השם. את כל הרצון הכי גדול שלי שהוא לחיות אני מוכן לתת. אומרים לו, אל תיתן את כל הרצון שלך לחיות, תיתן את החיות שאתה משיג כל פעם חיות קטנה. כל פעם את החיות של השינה הזאת היא הקטנה. של השינה של הבוקר, של הלילה, של הגלידה שלך, של הכבוד שאתה מקבל, של החומריות שאתה רוצה. את זה תיתן כל פעם קצת. וזה יותר קשה לבן אדם לתת מעט מעט. אבל למה זה יותר קשה? כי שם יש מקום ליצר הרע להיכנס. אבל אין לנו ברירה. חייב ללכת לאט לאט. והלאט לאט מכריח חלוקה. והחלוקה באה מהיצר, ולכן יש מקום ליצר לבוא למקום החלוקה הזו. אז צריך להתגבר כל פעם מחדש. אבל על המטרה צריך לשמור. ברגע שיש לך כבר החלטה, כשבא יצר הרע אין מה לדבר איתו. אתה מדבר איתו רק כשאתה מחליט וקובע את הדרכים שלך. מה נדרש מאדם כדי שיגיע להחלטה שיזדהה עם הישראל שבו ולא עם אומות העולם שבו? צריך להחליט. צריך לבחור, להחליט. הרי עד איפה נלך? כל מה שאני אענה לך, אתה תלך איתי אחורה. בסוף צריך להחליט. אז למה בן אדם אחד מחליט ואחד לא מחליט? יש לו בחירה. הוא לא רוצה להחליט. הוא פחדן. אז מה עושה אותו פחדן? אני לא יודע. אני לא יודע עד לאן זה הולך. כי אני גם לא רוצה להגיד לך, הקדוש ברוך עושה את זה. כי אז מה תגיד? זה הקדוש ברוך הוא לא מחליט, אני לא מחליט. הוא אומר לי לא להחליט. ואם זה בגלל כל מיני תירוצים של אנשים, זה בגלל סבא של דוד שלי שבא ונתן לי פעם סתירה, בגלל שההורים שלי חינכו אותי ככה, בגלל שקרה לי ככה בילדות, בגלל שגדלתי במקום כזה, בגלל שלי כן היה הרבה כסף, או בגלל שלי לא היה הרבה כסף. כל התירוצים נשמעים. צריכים לעזוב את הכל ולהחליט מי כאן והלאה. בלי תירוצים. אז מה יכול לגרום לך להחליט? אתה, רק אתה. הוא אומר, אבל אני החלטתי הרבה פעמים ולא עשיתי. אבל כשמחליטים צריך גם לקחת שוטר, כי אתה מכיר את עצמך שכשאתה מחליט, אתה לא עושה. בדרך כלל מי שלא עומד בהחלטה זה בגלל שהוא יותר מדי אוהב את עצמו. יותר מדי אוהב את עצמו. והוא צריך קצת להתחיל לשנוא את עצמו. בלי שאדם שונא את עצמו, בלי שאין לו את כוח הגבורה לוותר על עצמו, הוא לא יכול באמת לאהוב את הזולת. את העצמי הכוזב כמובן. צריך לאט לאט לגלות את העני האמיתי שלו ואותו לאהוב.
אבל את העני הכוזב, שזה מה ששולט בו, הוא צריך לסנוע, הוא צריך להיות בתיאוב. הוא צריך, אתה יודע, בן אדם כשנכנס למקום שיש ריח רע, ריח של אשפה, מאוד מאוד שמריחה רע מאוד, אז הוא רוצה לצאת מהמקום הזה. ככה אדם צריך להרגיש, כשהוא מגיע לרצון לקבל שלום לעצמו, הוא צריך להרגיש ריח רע. צריך ריח רע עד כדי שהוא רוצה לברוח מהמקום הזה. אבל יש אנשים שהריח הזה בדיוק של ההשפעה, זה נראה להם כמו ריח של בוסם משובח, והם מוכנים לשלם עליו הרבה מאוד כסף, על הריח הרע הזה. לכן צריכים לראות שלאט לאט להמיס על עצמנו את עצמנו. אדם צריך לשנוא את עצמו. ולא כמו שאומרים הפסיכולוגים שאדם צריך לאהוב את עצמו. אדם צריך לשנוא את העצמי שלו, את העצמי הכוזב. אבל אין לו משהו אחר לאדם בהתחלה, עד שהוא לא מגלה את העני האמיתי שלו. ואין דרך אחרת אלא ללכת בתיאוב עצמי. כזה אני, איזה גועל נפש. מה אנשים עושים במקום זה? שמים עוד את הצוקר בזבל, ואומרים, נהיה טעים. ואם קצת לא טעים, מה הם עושים? מוסיפים עוד קצת צוקר. אם אין כפית קטנה, לוקחים כפית גדולה. אבל מה יעשה בן אדם? הוא אומר, בסדר, אני מבין את זה, מה מה עכשיו לעשות? הבנתי, אני הכותב שלי לא טוב, צריך לתאב את עצמי, אני לא מתאב את עצמי, אני מרגיש דווקא, למרות כל מה שהרב אומר, אני מרגיש שבסדר, אבל תכף אני הולך לעשות את רצונותיי שוב. מה לעשות? לשים שוטר. תנסה לחשוב מה אתה הכי אוהב, ועל זה תצטרך לוותר. אנחנו נמצאים במאמר קף ח' בחלק האחרון של המאמר. נראה את הקטע האחרון. ובזוהר שלח עוד פי ב' ובסולם שם אומר, וזה לשונו. אמר רבי יוסי, עצה לקחו לעצמם להוציא שם רע על הכל. מהו על הכל? היינו על הארץ ועל הקדוש ברוך הוא. אמר רבי יצחק, על הארץ נכון הוא, על הקדוש ברוך הוא מאין לנו? אמר לו, זה משמע משכתוב אפס, כי אז העם, שפירושו מי יכול להם, כי העזם, או בדיוק, לומר שאפילו הקדוש ברוך הוא לא יוכל להם. והוציאו שם רע על הקדוש ברוך הוא. עד כאן לשון הזוהר הקדוש. אם כן, אנו רואים שהמרגלים שבאדם מוציאים שם רע לא רק על הרצון, שהרצון לכאורה לא יכול לעשות את ההתגברות, אלא גם על הקדוש ברוך הוא. שאם הם אומרים אפס כי אז העם, דיינו שגם הקדוש ברוך הוא, תפיסת הבורא שבתוכם, לא נותנת להם את האפשרות לרשת את, את מה שראוי להם, שעכשיו הגויים יושבים שם. היות והגויים, דיינו, עין ומות, יושבים במקום ארץ כנען, שהם השתלטו על ארץ כנען, ברצונו נתנה להם, והם לא יכלו להגיד ברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. וכאשר יש לאדם הרגשה שאי אפשר להגיע לשלמות, אז בהרגשה שלו אומר שהבורא לא יכול לתת לו לרשת את הארץ, אומר לו שה בורא לא יכול לתת לישראל שבתוכו להתגבר על האנוכיות. לא שהוא לא יכול, שהבורא לא יכול לתת לו. כי אם הבורא יכול לתת לך,
אז תתפלל אליו, תבקש ממנו. זה כמו בן אדם שאומר, אני לא יכול לצאת מהבור, ואני מבקש, צועק מישהו שישלשל לי חבל מלמעלה, שיוכל להוציא אותי. דיינו, אם יש לי את הכוח לצעוק למישהו ואני לא צועק, משהו שאני לא מאמין שהוא יכול לעזור לי. אז כאשר אדם מתפלל, או כאשר אדם מאמין שיש מישהו מחוץ לבור שיכול להציל אותו, הוא יצעק אליו. אז יש שתי אפשרויות, או שהוא לא מאמין שזה בור בכלל, כי הנכונות הזאת טובה לו. וגם אם מישהו ישלשל לו חבל, יגיד לו, תפסיק להפריע לי, תן לי להיות במקום שלי, אל תפריע לי, טוב לי ככה. כשהנביאים באים וצועקים לעם שהם צריכים לתקן מעשיהם, כשבאים לגלות נקודת אמת, אז הם לא רוצים להיגאל. טוב להם במקום הזה של הבור. אבל אם לא טוב להם, והם כבר מאמינים שצריך לצאת, והם רוצים לתקן, הם צריכים להאמין שיש מישהו שיכול לעזור. אז תפילה עוזרת מאוד. אז אדם צריך לראות על מה הוא מתפלל. זה אומר שהמרגלים אמרו, אפס כיזם, אמרו, אין למי לצעוק. אפס. אין כלום. אין שום אפשרות לצאת מהמצב הזה ולרשת את הארץ. כמו שאומרים ברחוב, אי אפשר להגיע לשלמות. אז אם יש הרגשה כזאת, שאי אפשר להגיע, אז צריכים ללכת למעלה מהדעת. מה זה ללכת למעלה מהדעת? אבל אני לא מרגיש שאני יכול להגיע, מה זה יעזור? אתה צריך ללמד את עצמך שזה אפשר. יש לך הכרה אומנם שאי אפשר, אבל אתה צריך ללמד את עצמך שאפשר. איך אני אלמד את עצמי? צריכים לדעת שהרצון הוא דבר גמיש מאוד. אתה יכול לרצות כמעט כל דבר. לכן תלמד את עצמך לרצות את הדבר הנכון. ולרצות את הדבר הנכון זה אומר שאני רוצה להגיע לשלמות. ולעשות את כל האמצעים שיביאו אותך לכך. נראה עליו בכתוב. ועל כל הדברים של המרגלים, שבאים לאדם, אין לו שום עצה להתווכח עמהם, עם השכל. או לחכות עד שיהיה לו מה לתרץ להם. או בינתיים להיות אחת שליטתם. זו עצה לא טובה. אלא שהוא צריך לדעת כי אף פעם לא יוכל לתרץ את קושייתם של השכל החיצוני. למה? כי השכל החיצוני נשען על חוסר אמת. הוא לא יכול לתפוס מה זה אמת. אמת נמצאת מעל השכל, מעל המדע, מעל החלוקה. והוא רוצה בדרך חלוקית לתפוס את השלם. אי אפשר. את השלם תופסים רק בדרך השלם. זה כמו שבן אדם יגיד, אני רוצה שתסביר לי מה זה אהבה, אבל תסביר לי בצורה טכנית. אי אפשר. תסביר לי מה זה רגש בצורה טכנית, אי אפשר. אני יכול בצורה טכנית לתת לך אמצעים שאתה תגלה את הכלל מזה. אבל טכניקה לא יכולה להסביר רגש. טכניקה יכולה להסביר את הסיבות לרגש. את התוצאות שינברו מהרגש. אבל את הרגש עצמו הוא במישור אחר לגמרי. לכן את האמונה, את הקשר עם הבורא, ואת הבורא עצמו, השכל לא יכול לתרץ, השכל החיצוני הזה. לכן כל ההתעסקות בשכל החיצוני כדי להסביר את הבורא, היא חסרת טעם. וכל מי שנכנס לפינה הזאת, שרוצה לתרץ בשכל החיצוני, נופל. אלא צריך להסכים שיש שכל פנימי. צריך לקבל את זה כאמונה, שעצם השימוש בשכל מחייב שיש משהו מעל השכל. ואם לא מקבלים את זה, שום שכל חיצוני לא יעזור. אלא דווקא מתי שיזכה לשכל הפנימי. תהיינו שכל שמתבסס על אמונה. אז תהיה לו שפה, מה להסביר להם. יגידו להם ככה, נכון שהבורא הוא גדול? נכון שהבורא יכול הכל? אז אם הם יגידו תוכיח, יגידו, זה שכל חיצוני. אם יגידו, נכון, באמת הבורא יכול הכל, אומר, אתם רואים, אתם טועים, אפשר לרשת. אם הבורא ירצה, אפשר, בואו נבקש ממנו. אבל אם הם יגידו,
להם, נכון הבורא הוא גדול, והם יגידו, תוכיח, דיינו, אני רוצה בשכל החיצוני, אז מבינים שאין להם שכל פנימי, לא מקבלים את השכל האמוני, שהבורא הוא למעלה מהכל. למעלה מצורך להוכחה, הוא הוודאי שאליו צריך להביא את ההוכחה. כי דיברנו כבר, מה זה הוכחה? הוכחה זה להביא את הספק לוודאי. יש דבר שהוא ספק בין, אני לא יודע מה הוא, איך אני יודע מה הוא, אני אביא אותו לוודאי. אבל אני חייב את זה ודאי. אם אני לא מקבל כאמונה את הבורא, את הסיבה הראשונית, לא יכול להוכיח שום דבר. אם אני רוצה להוכיח על פי ההוכחה עצמה, אני לא יכול להוכיח כלום. לכן, מתי שיזכה לשכל הפנימי, שמתבסס על איזשהו ודאי, על איזשהו אמונה, שזה נקרא שכל פנימי, אז תהיה שפה להסביר להם. ובינתיים, צריך ללכת למעלה מהשכל. היינו לומר, אף על פי שהשכל הוא דבר חשוב מאוד. מכל מקום, האמונה עומדת למעלה בחשיבות מהשכל. לכן, אין לו ללכת על פי השכל, אלא לפי דרך האמונה. להאמין מה שרבותינו אמרו לנו, שאדם צריך לקבל עליו עול מלכות שמיים, בבחינת אמונה למעלה מהדעת. ואז אין שום מקום לטענת המרגלים. מדוע? כיוון שמדברים רק בתוך הדעת. איזה דעת? של השכל החיצוני. מה זה שכל חיצוני? חצי זה נקרא גוף. חיצוני זה מלשון חצי, חצי נקרא גוף. כשהגוף של האדם, דיינו הרצון הגופני, שולט על האדם, אז כל המחשבה, יהיה הגוף החיצוני, הוא זה שישלוט. זה השכל החיצוני. שכל בשביל הגוף שנקרא חצי. אבל אם הראש שולט, אז כל הגוף צריך לחשוב לפי הראש. איך הגוף שולט לפי הראש? איך אני אבטא את הראש? אבל אם הגוף שולט, אז הראש כל הזמן חושב איך אני אספק את הגוף. מה אני אעשה כדי שהגוף שלי יהיה מסופק? אבל כשהראש שולט והגוף לא רוצה, מה עושים לו? כפייה. זה לא כל כך פשוט, הגוף לא תמיד מסכים מהר. צריך עם שכל. אבל אסור לתת לגוף לשלוט. כשנותנים לגוף לשלוט, אחר כך צריכים לרדת במדבר 40 שנה. וזה העניין שאמרו ישראל, בעת ההכנה לקבלת התורה, נעשה, ואחר כך נשמע. שעניין עשייה, נקרא בלי שכל חיצוני, אלא הוא עושה על חשבון המצווה, שבטח המצווה יודע מה שטוב עבור האדם ומה לא. גם אם אני לא מבין למה הבורא רוצה ממני ככה, אבל אני יודע שהבורא רוצה ממני ככה, אני עושה. אפילו שאני לא מבין. אם אני מבין, כל שכן, אני אעשה. אבל גם אם אני לא מבין, זה כמו מצב של מצפץ. כמו מצב של הרצון של בחינה א'. הרצון שעדיין תמון באור. שזה לא רצון שגיליתי מתוך עצמי. זה רצון שנתן לי העליון, שאני לא מבין אותו. כמו עובר, הוא משתמש ברצונות של העליון. לכן במצב הזה אין לנו ברירה, אלא להשתמש ברצון של הבורא, לא ברצון שלנו. למה יש בעיה להשתמש ברצון של הבורא? כי אנחנו לא חשים אותו, אין לנו בזה תענוג. לכן זה קשה ללכת באמונה למעלה מהדעת. כי משתמשים ברצון של האור, של הבורא. אז אם יש כוח התמסרות לאמת, כוח התמסרות לאמונה, אז אפשר לפעול משם. אבל אם אין, אז הגוף שבנו שולט. אז כל השאלה היא כמה אמת רוצים.
כמה מסורים לאמת. כי אם מסורים לאמת, זה לא... מה אכפת לי מה יקרה? העיקר שאני מסור לאמת. אפילו שקורים דברים לא טובים, אני מסור לאמת והאמת מובילה אותי. אבל נשאלת שאלה גדולה. מדוע הקדוש ברוך הוא נתן לנו שכל חיצוני? אם שכל חיצוני זה דבר כל כך חם. אז זה נותן לנו ישר שכל אמוני, שכל פנימי. והשכל הזה, החיצוני, אנו משתמשים בכל דבר ודבר. וכאן בעבודת השם, אנו צריכים ללכת נגד השכל הזה. ולא עם השכל שאנו נולדנו בו. תשובה. זה בא משום שהקדוש ברוך הוא רצה שנבקש עזרה ממנו. והעזרה לא כדי לא לעשות. עשה כדי שהמרגלים יראו שמצד עצמם הם לא יכולים, יצטרכו לקדוש ברוך הוא ויבואו לבקש ממנו, להתפלל אליו. והעזרה שהוא נותן היא בחינת אור התורה. דהיינו נשמה. ואם היינו יכולים ללכת בלי עזרת השם, אז לא היה לנו צורך לאור התורה. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, בראתי יצר הרע, בראתי תורת אבלים. לכן כדי שיהיה לאדם צורך להמשיך את אור התורה, לכן ניתנה לנו עבודה זו בבחינת אסתר, על הכוונה שהאדם יהיה נצרך לשכל הפנימי. לא ברור התשובה הזאת. מה הוא אומר לנו? הוא אומר, נתן לך שכל חיצוני כדי שתצטרך תורה תורה, ובגלל זה נתן לך תורה, אז אל תיתן לי תורה ואל תיתן לי שכל חיצוני, לא צריך תורה. תודה רבה. תשאיר את התורה אצלך, אני לא צריך אותה. אם יש לי שכל פנימי ואני אוהב את המורה, צריך תורה כדי שתדריך אותי איך לתקן את השכל החיצוני שלי? איך לתקן את עצמי שהשכל החיצוני לא ישלוט עליי? לא צריך תורה. בראת היצר הרע, בראת תורה תבלין, בראת השכל חיצוני, בראת תורה תבלין, אל תברא שכל חיצוני ואל תברא תורה תבלין. התירוץ שבגלל שיש תורה אתה צריך את השכל החיצוני, תירוץ לא טוב. מה אומר לי? בגלל שיש שען אתה צריך שעון מקולקל? תן לי שעון מתוקן וקח את השען, לא צריך שען. הוא אומר, כי מצד שכל החיצוני עשה הקדוש ברוך הוא, ששכל זה לא ייתן שום עזרה לעבודה, אלא להפך. שהוא יהיה מפריע לעבודה, זה על מנת להשפיע. וזה מה שכותב בזוהר, אם האדם בא להיטהר, עוזרים אותו. הבא להיטהר מסייעין אותו, כך כתוב. כיצד? אם נשמת הקדישה. ומתארים אותו, ומקדשים אותו. לטהר זה להוריד את הלכלוך, סור מרע, ולקדש, זה לתת את הטוב. ונקרא קדוש, עד כאן לשון. ועל ידי זה יש צורך לאדם לזכות לנרן חי השייכים לשורש נשמתו. ממה שנכלל מנשמת אדם הראשון, כמו שכותב הארי הקדוש. יש שנכלל מראשו, יש שנכלל מגופו, כל אחד נכלל מאיבר אחר, שזה בחינת האינסוף שלו ברגע שיגיע לשמש עם אותו איבר. לכן נעשה תיקון של הסתרה, שהוא הדעת, דהיינו השכל החיצון של האדם. לכן ניתן שכל חיצון, שיהיה נגד עבודה של לשם שמיים. וזה נקרא. שבתוך הדעת של השכל החיצון הוא עושה את כל החשבונות לאדם שלא כדאי לעבוד על מנת להשפיע. אומר לו, לא כדאי, אתה מקלקל. עד פה היה נעים, נחמד, למה אתה מקלקל? וכשהוא מתגבר ולא בורח מהמערכה, הוא מתפלל לבורא שיעזור לו ללכת למעלה מהדעת. היינו שלא יהיה תחת שליטת הרצון לקבל. אז כשהבורא עוזר לו,
הוא מקבל שכל פנימי, הנקרא דעת פנימי. ועל ידי דעת הזה, כבר הגוף מסכים לעבוד ועל מנת להשפיע נחת רוח לבורא. כמו שכתוב, ברצות השם דרכי איש, גם אויבה והיינו היצר הרע, ישלים איתו. אז בשביל מה צריך שכל חיצון? כדי שאדם יצטרך לבורא. כי אם היה נותן לו רק שכל פנימי, לא היה צריך לבקש מהבורא שייתן לו שכל פנימי, ואז לא היה בקשר עם הבורא. היה אומר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. ואז היה נפרד מהבורא. אז למה נתן לנו שכל חיצון? כדי שנוכל להתגבר. ונוכל לבוא לבקש מהבורא שייתן לנו שכל פנימי. אבל פה צריך לזכור מה שאומר לנו בעל הסולם, שהקדוש ברוך הוא לא נותן לך מה שאתה יכול לקחת לבד. אם יש משהו שאתה יכול לעשות מצד עצמך, קודם תעשה. ואחר כך שתעשה כל מה שאתה יכול מצד עצמך, אז יש מקום לבקש מהבורא. אבל אם אתה עצמך לא עושה במקום שאתה כן יכול לעשות, אז אתה לא יכול לבקש מצד הגוף שבך שירתם בשבילך. או להתפלל להשם שייתן לך את הכוח להתגבר על השכל החיצון שלך, שהשכל הפנימי ישלוט. לכן ראשית אדם צריך לבדוק בעצמו, האם אני עושה כל מה שאני יכול? אחרי שעשיתי כל מה שאני יכול, ואני לא אשא את האשכול בשניים, אלא באחדות, לא בשניים. לא בשניות, אלא אני אלך באחדות לאמת, אז אני יכול לבוא לבורא ולומר, אני עשיתי כל מה שאני יכול. אפסו כל כוחותיי שלי, אבל אני סומך עליך, ואני מבקש ממך, תן לי את הכוח בעל מנת להשפיע. אבל כבר אמרנו, אחד החששות הגדולים ביותר של האדם, שהקדוש ברוך הוא ישמע בקולו. שהוא מבקש והוא עוד ישמע לו. מה הוא פוחד שהוא ישמע לו? שהוא יגיד לו, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיות משפיע. הוא יגיד לו, אתה יודע מה? מהיום תהיה משפיע? הוא אומר לו, לא. הוא יגיד לו, לא, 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 לא רוצה, תודה רבה. מה אתה עושה? אני צחוק? אומר הקדוש ברוך הוא. אתה אומר לי, אני רוצה להיות משפיע, אבל אתה לא רוצה? עוד ירביץ לנו. לכן, מה יגרום לי שכשאני מבקש להיות משפיע, שאני באמת ארצה להיות משפיע? שאני קודם כל ישפיע כל מה שאני יכול מצד עצמי. ואחר כך אני אבוא לבקש מה שלא יכולתי לעשות יותר. כי מי מפריע לנו להשפיע? אדם יישב ויחשוב, מה אני עוד יכול להשפיע? יש לו הרבה מה להשפיע. אז מה אתה הולך לבקש כלים להשפעה? לפני שגמרת לעשות כל מה שאתה יכול. הקדוש ברוך הוא לא עונה לך, לא נותן לך מה שאתה יכול להשיג לבד. תחשבו כמה היינו מבזים אדם שיש לו כסף בבנק, הוא אומר לך, תגיד, אתה יכול להביא לי שקל לנסוע באוטובוס? הוא שואל אותו, יש לך כסף? יש לי הרבה, אבל זה בבנק, אני לא רוצה להוציא משלי. אתה רוצה שאתה תיתן. תיתן לו. לא תיתן לו. למה? בא לך בן אדם, שעון זהב, שרשרת זהב, חליפה שעולה $1,000, נוסע במרצדס, אומר לעובד שלו, אתה יכול לפתוח את החלון, הוא פותח את החלון, אומר לי, אני עובר ברוך, אומר לי, אפשר שקל? עכשיו תגיד, מה אתה משוגע? מה זה מני צחוק? יש לך, כן יש לי, אבל אני בשלי לא רוצה להשתמש. אני רוצה שאתה תיתן לי. למה שאני אתן לך? תשתמש בשלך. אם יש לי כוחות ואני לא משתמש בהם ואני מבקש מהבורא שייתן לי מה שאני לא השתמשתי בכוחות שלי, למה שייתן לי? חייל אומר בעל הסולם, קודם תעשה כל מה שאתה יכול, אחר כך תבוא לבקש. ואז תהיה בקשה אמיתית, כי אתה באמת תתכוון לכך שאתה רוצה את מידת ההשפעה. חייל אדם צריך וחייב לעשות כל מה שהוא יכול. איך הוא ידע שהוא עשה כל מה שהוא יכול? לפעמים אדם לא יודע לבד. אז הוא הולך למדריך. והמדריך אומר לו, מהיום תעשה כך וכך וכך. אז הוא בא למדריך ואומר לו, לא, לא התכוונתי שככה תדריך אותי. תגיד, אל תעשה כך וכך, תעשה רק כך וכך. אז מה המדריך אומר לו? אז מה אתה רוצה? אתה אומר לי איך להדריך אותו. אתה המדריך או אני המדריך? אם אתה המדריך, אל תבוא אליי. אבל לא, אני בא אליך.
אני רוצה שתדריך אותי, אבל תדריך אותי איך שאני אומר לך. זה לא הולך. זה אותו רעיון שאי אפשר לבוא לבקש דבר שאתה יכול לעשות לבד. אתה יכול להדריך את עצמך, תדריך את עצמך. נמצא. בזמן שהוא בתוך הדעת, היינו שהשכל אומר לו שכדאי לעבוד עבודה זו. הוא כבר מסוגל לתת כוחות עבודה. לכן כשיש לו שכל חיצוני, אז הדעת מחייבת אותו על הכוונה ועל מנת לקבל. וזה נקרא בתוך הדעת. ובזמן שהוא זוכר לשכל הפנימי, היינו לדעת הפנימי, אז השכל מחייב אותו שכדאי לעבוד ועל מנת להשפיע נחת רוח לבורא. והזכייה הזאת באה על ידי בקשה מהשם יתברך, ולכן נתן לנו שכל חיצון, כדי שנצטרך להשם יתברך. ואם אני אצטרך להשם, אז אני קשור לנותן המתנה, ולא רק למתנה. יוצא שהמרגלים באים ומפריעים לאדם, והתפקיד של האדם להתגבר עליהם, וההתגברות עליהם היא בדרך של אמונה, ולא בדרך של שכל חיצון. בדרך לא הבנתי, מה זה אפס שקיע זעם? שאי אפשר. שהעם שיושב על הרצון שלי, על האני שלי, הוא כל כך חזק, שאין אפשרות שום, אין שום אפשרות להתגבר עליו, אני תמיד אשאר כזה. כשבן אדם אומר את זה, משמע שהוא לא סומך על הבורא יתברך. כי הרי צריך להיות איזושהי תקווה שהבורא יכול לעזור. אבל למה הוא לא הולך לבקש מהבורא? כי הוא יודע בעצמו שהוא לא רוצה להתגבר עליו. הוא אוהב את המצב. הוא לא מאמין שיש מישהו מלמעלה שיכול לשרשל את החבל. אפילו שהוא מאמין שיש מישהו מלמעלה, הוא לא רוצה שישרשלו את החבל. איך אני יודע שהוא רוצה, אם הוא רוצה או לא? אם כל מה שהוא יכול הוא עושה במקומו, אז יש טעם לצעוק למעלה ששלשלו לו חבל. שזה דבר יעיל להחזיק בראש כל ההגיונות שהביאו אותך לאחיזה בדבר אמיתי. ולמדנו עכשיו שבעצם שכל הוא מפריד את השלם, הוא אף פעם לא מקרב אותך לשלם. מי לא... למדתם? אתה ומי? איך? מי זה למדנו? אתה ומי? אני הבנתי עכשיו ששכל אף פעם לא מגיע לשלם, שהוא לא מצד החיוב ולא מצד השלילה, לא יכול לקרב בפני עצמו. שכל הוא מכשיר, השאלה מה עושים איתו. את מי הוא משמש? שכל זה עורך דין. את מי הוא משמש? אם הוא משמש את הגוף, אז זה נקרא שכל חיצון. אם הוא שכל פנימי, דיינו שהוא נובע מאמונה, השכל זה דבר טוב מאוד. אז אני עכשיו שואל על השכל חיצוני, כנראה, שזה מערכת הגיונות. למה טוב, למה כדאי? אם ההיגיון בנוי על אקסיומות אמוניות, שהם שהבורא הוא שלם ויכול לעשות הכל, והאקסיומה השנייה, שכל הקשר שלי עם הבורא הוא חייב להיות קשר של אהבה, אז ההיגיונות, האקסיומות האלה, מביאות אותי לשכל פנימי, לא לשכל חיצון. מה אומר שכל חיצון? כל מה שאני צריך לעשות זה לשרת את עצמי. זה שכל חיצון. מה שאני נהנה ממנו זה טוב. וכדי שאחרים לא יפגעו בי, אז אני גם אומר, רק מפני שלא פגעתי באחרים. זה שכל חיצון. שכל חיצון לא יוכל להגיע לאמת. לכן מה שאתה התחלת לומר, שהבנת ששכל זה דבר לא טוב, או ששכל עד עכשיו חשבת שזה דבר טוב, אתה צריך להבדיל על איזה שכל מדברים. האם שכל פנימי או שכל חיצון. אתה לבקש מהבורא בזמן, כל עוד, זאת אומרת, בזמן שאדם עושה, כן עושה תנועה לקראת מה שהוא יכול לעשות, אבל עדיין הוא לא עשה כל מה שהוא יכול לעשות. כלום. לבקש שיתן לו את הכוח לעשות עוד. אין מה, מה אתה מבקש? כלים דה אספר כשאתה לא רוצה? תבקש שייתן לך את הכוח לעשות עוד, או להסיר את המכשלות שמפריעות לך לעשות. אבל אני מעט את כל זה בסדרי התפילה, נראה מה מבקשים מתי. אבל אחד הדברים שנותנים את הכוח לבקש לעשות, זה להגדיל את הבורא בעינינו. ולכן אחד הדברים שצריכים לבקש זה להגדיל את הבורא.
אבל גם זה אי אפשר לבקש לפני שעשינו מה שצריך לעשות כדי להגדיל את הבורא.